היי, כאן שוב דן. אז עכשיו אתם מבינים באופן כללי את המערכת. אני רוצה לקחת עוד כמה דקות מהזמן שלכם ולהסביר לכם בעוד כמה פרטים איך זה עובד. דרך אגב, לפני שאני נכנס לפרטים, אולי תהיתם למה יש לי חצי זקן. זה לא בגלל שהתעוררתי מאוחר היום ולא היה לי זמן. פשוט לפני הרבה שנים נפצעתי. רוב הגוף שלי מכוסה בכוויות, כולל צד ימין של הפנים. אז זה נראה כאילו שזה סימטרי, אבל זה לא באמת וזה לא בכוונה. ועכשיו, אחרי שדיברנו על שיער לפנים, אפשר להתרכז בסיבה האמיתית שאנחנו פה. אז מה בעצם הרעיון של שייפה? מה הרעיון של המערכת? יש פה בעצם שתי מערכות שונות. הראשונה קשורה למשקל, פשוט קשורה למשקל. מה מצאנו שם? 3 דברים. טוב לעלות על המשקל כל בוקר. לא טוב לעלות בערב. למה טוב לעלות על המשקל כל בוקר? הטקס הזה של לעלות על המשקל, לחשוב על הבריאות שלנו אפילו לכמה שניות, עוזר לנו לזכור את הבריאות שלנו ולאכול קצת פחות לארוחת בוקר. כלומר, חשוב מאוד לעלות על המשקל, לעשות משהו שקשור לבריאות. הדבר השני, השונות הזאת גורמת בכלכלה התנהגותית, קוראים לזה שנאת הפסד. להפסיד כסף מאוד כואב לנו, להרוויח כסף קצת משמח אותנו, במשקל זה כמובן ההפך. לעלות במשקל מאוד מדכא, לרדת קצת משמח, חוסר הסימטריות היא לא טובה. גם מישהו שלא משנה את המשקל, פשוט עולה ויורד, חווה את החוויה בתור חוויה שלילית. והנקודה השלישית זה באמת הרעיון שהגוף מגיב יותר מאוחר ממה שאנחנו מצפים לו. ובגלל זה אנשים פשוט נהיים מדוכאים. אני בטוח שיש לכם הרבה ניסיון בזה שאנשים מתחילים דיאטה ומתחילים להתעמל, ומה קורה? המשקל אפילו יכול לעלות. למה? כי שרירים יותר כבדים מאשר שומן, ואנשים מסתכלים על המשקל ואומרים, מה קורה פה? משהו פה לא בסדר, מה הם ממליצים לי לעשות? זה בטח לא עובד. אז מה שברור, אני מקווה, זה שאנחנו רוצים לעודד את ההתנהגות הטובה של לעלות על המשקל, אבל המספרים לא באמת עוזרים לנו. אתם זוכרים את הימים שבהם היה משקל מכני, ומחט כזאת עבה, ולא בדיוק ידענו כמה אנחנו שוקלים. זה היה דווקא טוב. כשהגיע עידן הדיגיטלי, אמרו בואו נשים את המספרים באותו מקום שזה היה פעם, וניתן לזה גם נקודה עשרונית. לא רעיון טוב. היה עדיף להישאר במערכת הקודמת של כזה פחות או יותר אני פה או שמה. אני דרך אגב, בגלל שאני מטייל הרבה ונוסע, אני כמעט אף פעם לא בבית, אין לי משקל, אז בשבילי זה החגורה, אומרת לי, זה הפידבק שלי. לא בדיוק מדויק, אבל פחות או יותר אומר לי איפה אני. אז זה החלק הראשון. לעלות על המשקל, לקבל פידבק בצורה שעוזרת לנו להבין את היחס בין מה עשינו, הפסקתי לאכול עוגיות, מה קרה. החלק השני קשור לזה שהסביבה מאוד משנה. אחד הלקחים החשובים בכלכלה התנהגותית זה שאנחנו מקבלים החלטות כפונקציה של הסביבה שלנו. אם אנחנו חיים למשל בבית ואנחנו שמים עוגיות על השיש, נאכל יותר עוגיות. אם יהיו יותר פירות על השיש, נאכל יותר פירות, ואתם מכירים את כל הטריקים האלה. אנחנו מקבלים החלטות כפונקציה של הסביבה שבה אנחנו חיים. וזה אומר שמערכת צריכה להבין את הסביבה שלנו, ולהבין איזה עצות אפשר לתת לנו, בשביל שכל אחד יוכל להיות יותר בריא. אז באופן אידיאלי, אם היה לי אין סוף כסף, הייתי לוקח כל בן אדם, מצמיד לו דיאטנית, אומר, תלכו לבקר בבית, תסתכלו על הכל, תעברו על הכל, ונבוא עם עצות שונות. וכל יום הדיאטנית תתקשר לבן אדם ותגיד, היום תעשה ככה, היום תנסה ככה, היום תנסה ככה. כמובן, זה פשוט לא אפשרי. אז המערכת שלנו, שייפה, מנסה לעשות את זה בשביל הדיאטנית. המערכת לומדת על הסביבה של הבן אדם. יש לנו רשימה של כל הדברים שעוזרים, והמערכת מציעה לבן אדם כל פעם מה לעשות. כמובן, בפיקוח של הדיאטנית ואינפורמציה בחזרה, כך שאפשר לשפר את המערכת עם הזמן. אז השיפור הזה של לשפר את המשקל ולשפר את העצות, אני חושב יעבוד טוב מאוד ביחד עם בן האדם. גם עם המטופל
וגם מהדיאטנית, והשילוב הזה יכול להוביל, אני חושב, אנחנו נראה, לשיפור גדול בבריאות. זהו, אז אני מאוד מודה לכם שאתם הקשבתם, חושבים על זה. מחכה מאוד למסע המשותף הזה, וללמוד ביחד איך אפשר לשפר לאנשים את הבריאות.